אז מה קורה חבר'ה, כאן ליאם, והיום אנחנו בסרטון חדש. בסרטון של היום אני הולך להשתתף עם אופיר, The King of Gaming, ככה קוראים לערוץ שלו, ותעשו לו סובסקרייב. אז אנחנו הולכים לעשות כמה אתגרים, לא קשים מדי, כי אתם יודעים אני רק ארינה 5, יש לי בינתיים רק את הוויזארד, יש לי את הדבר הזה, המגניב, אלה המתאבדים אני קורא להם, ויש לי זאפ. אז כאילו אין לי אתגרים שאני יכול לעשות עם הרע ועם אלקסיר קולקטור. אז אופיר תגיד שלום. שלום, מי שלא יודע אני ארינה 7, 2030 גביעים, והפגיש לי בגביעים, הפגיש לי זה רגע 2179 גביעים. יש לנו אחלה קלאן, קוראים לו קלאן פריינס, אנחנו אפשר להגיד כעוד 20,000 בכלל, ואנחנו רק 40 אנשים. היום מצטרף ליאם לקלאן, בוא נגיד הוא לא ותיק בקלאן, הוא מצטרף רק היום. כן, אז אנחנו הולכים לעשות אתגר. איזה אתגר אתה רוצה אופיר? אתגר אפיקים, אתגר הדברים הזולים, הדברים היקרים? בוא נעשה יקרים, חבל, ושתות, נעשה שיהיה לך כמו קולקטור ומראה, נעשה אתגרים ברמת בעיות. סבבה? אז בואו נראה, נתחיל לארגן דק. יש לנו פה את הבית ברברים שאפשר להכניס במקום זה. יש לנו את הרוקאט. כן, וזהו אני מאמין, כן. זהו, זה הדברים הכי יקרים שיש לי. טוב, אז יאללה, תבקש, אני אבקש, אתה יודע מה אפילו? אוקיי, אני לא מוכן. שנייה. בטלים ביקשת. רשמתי רק אופיר, אז כאילו יודעים שזה... כמה מקשיבי? מה? זה לך שנקשיב אותך? אז למחוק? לא. זה הייתה אתה? אני אעשה את הכי גבוה. הכי דומה כי זה 9. שזה... איזה יופי, שמתי לך פקע על ההתחלה. בוא נשים עכשיו מאחוריה פה אקסבלו, אפשר לקרוא לזה. הפקע שלי לא נגע בכלום. תחסל אותם אקסבלו. אבל למה יש לך טרים מוסקיטיר? טוב, אני אוריד לך הכל פה עם רוקאט. אתם עולים 9,000 שעות. רק הרבה, לא רק. על הרועי עדיין זה לא ממש יעבוד. הרוקי. יש לי משהו שהוא לא רוקאט. מעודדים אותי. כן, גם אני רואה. למרות שאני חדש בקלאן, הרבה פה מכירים אותי. מה זה? זה נראה כאילו לגולם יש משקפיים. הוא הולך... אני רוצה כמו על הוויץ' הזאת, תפתח. יוריד אותה בקלות. נו, אתה רציני? אוקיי, אני יוריד לך איזה חצי פקע ככה עכשיו. ברגע שהפקע שלך תעבור אותה, אז יש לי פצצה בידיים. לא מאמין עליך. טיפות קפים שלי, אני לא רוצה להשתמש בהם. עוד לא השתמשתי בברבריינה וברוקט, אז עכשיו אני הולך להשתמש ברוקט לסידה שלי נראה לי. אוי ואבוי. לא עשך כלום מהרוקט. טוב, דקה. נו, ניצחת קיצר? מה? אפיקים? אפיקים? כן. יאללה, סאו. אני מארגן בינתיים. אני כבר ארגנתי בינתיים. רגע. יש לי פה גם את הסקלטון הארמי שלי. פורטו במקום רוקט. אני מוכן. תפקד בסבלנות. ואבוי, אופיר, מה אתה עושה?
טוב, אני מוכן. נו יאללה, תבקש. לא מספיק שמקודם הראיתי לכם הוכחה, עכשיו הוא גם יראה לכם שהוא בארן השבע. אם הוא יבקש אז אתם תצליחו לראות את זה. נו, אתה מבקש? אני גם אמליץ לכם על... סתם מבקש. אני אמליץ לכם גם על עוד ערוץ של עוד חבר שלנו איתי, ואח שלו דניאל, BTA גיימינג. הם גם סרטונים של קרישרד, אולי מדי פעם עוד סרטונים. גם אחלה ערוץ. מה אתה צוחק? אתה תמיד חייב להרוס את החגיגה, נכון? אתה בחיים לא יכול לתת לי לשמוח. נכון. תשנא את הגלגר! גם אני לא אתן לך לשמוח. יואו, איזה קקה יצאת פה. אני שומר פינה. אני מוביל עליך לבינתיים. לא לעוד הרבה זמן. יאללה, אקסבו. רגע, יש לי הפתעה בשביל הפק החמודה שלך. לייטינג לא ממש ידע. כן, תוריד לי בניין, זה לא כזה קצת לי. לא, למה יש לך פויזן אבל? זה נדיר, מה נדיר? מה זה? אל תשתמש בו. סאונד אפקט. בום, שקלק. בום. תוריד את זה לפניך שיש לי 72 חיים. מה הצלחת? להוריד את הבית, אבל יש לי לפניך שיש לי רק 72 חיים לדעת. איך יש לך 72 חיים? איפה אתה רואה 72 חיים? בוקטר. אני רואה שורה שיש פה מובוי בנהלת של הדף. גם אני ארוץ עליך, מה אתה חושב? נו, פרינס, תרוץ. תרוץ, ריצה של מטורף. מטורף באמצע קיץ חם. אקסבו, קדימה. שמתי אותך כי עליך אני סומך גבר. יואו, ואבוי לי. לא, חמות לי חד. אוקיי, נו. יאללה, סקלטון ארמי. איזה ארמי ואיזה... אתה ילד הכי מעצבן שהכרתי בחיים שלי. נכון. בוא נחטוף את הגארד. סאונד אפקט. מה, תיקו? לא מאמין, גם עכשיו ניצחת אותי יותר? זה האקסטר הנמוך. בוא נשאל אותם, מה אתם רוצים? למה אתם... הם מייבשים אותי. הלו? זה האקסטר הנמוך ביותר שאני יכול לעשות בינתיים. טוב, אתם לא עניתם לי, עכשיו לא נצלם לכם סרטון. סתם, אל תעלבו, למה אתם נעלבים מכל דבר? יואו, איזה חבורה. וכמובן שנשים את הפרינסס. כל הכבוד לפרינסס שלך ולך. אם הייתי יכול הייתי שם גם בית סביב, אבל אני לא יכול. אבל אתה לא יכול. יש לי מודלק 3 וכל הדברים שלי זה על 2 או 1 או 3 של הפרינסס, ואני לא תפרינסס עליי. אני אזמין. נשים לך את הבומבר. יאללה, מוכן? ביקשתי. יום אני זה הייתי אני. יאללה, מוכן, אני מוריד לך את הבניין. תגיד לי שלא שמת חיצים. לא שם. למה אתה שם פרינסס?
אבל אפשר שיפציר, מה אתה רוצה? אני לא רוצה שתשים אותו, פשוט וקל ונוח. הופה, בומבר רואה איתך בבניין. חבל על הזמן. אני לא מאמין, בומבר אחד ואתה מת. בומבר אחד. יאללה בומבר, קדימה בומבר. סומך עליך. פצצה! סופ! אז המין פרינסס נוצרה לנו בעולם. אללה נעשרה, לא. יאללה. אופי, מחכה ל10 אלקסיר. חכה ל10 אלקסיר אם יש לך אומץ. כן, יש לך אומץ. כמה אלקסיר יש לך? 10. מה אתה אומר? שאל בובי בסקרנות. מה זה? יש לך פה דאבל פויזן. עשיתי לך דאבל זאפ, לא ראיתי לך הכל. דאבל זאפ? דאבל זאפ על הביט. חכה ל10 אלקסיר. חכה תלך. זהו, הורדתי לך את כל ההתקפה. גם את כל ההגנה. אתה מבין מה טוב בדק הזה? תרדים על מלך, וויה. תרדים אחרניתה. לא רציתי לרגע. הבומבר הזה, אני אומר לכם בשתדע. ואתה חושב שאני לא? אני דלוק עליו. כזה! פעם ראשונה שלא ניצחת אותי. ואתה לא הולך לנצח אותי. חצי ישר לך. זאפ! יש לי פה זאפ! עכשיו הם ימותו, אני מתערב איתך. פעם ראשונה שהצלחתי להוריד לך בניין, מה אני אגיד לך? טוב, יאללה, יש לנו זמן הקלטה של 13 דקות ו-15 שניות. יצא לי בול בזמן. טוב, מה אתה רוצה שנעשה? יש לך עוד אתגר בראש? הקטן שלך? שכחתי לציין. הכל ממושדר, חוץ מקומון ורב. אז נראה לי בוא נעשה אתגר הקומון. אתגר המה? קומון. אתגר הקומון? כן. יאללה בוא נראה. בוא נסדר פה דק של קומונים. מיניונורד זה קומון? כן. מיניונורד קומון. היס. איתו טישרט. בגלל שהבומבר מעצבן איתך, אני בכוונה אשאר את הבומבר. אין בעיה, גם אני את הבומבר. סבבה! יש לי פה טסלה של קומון. הבומבר שלי, אני יכול לשפר אותו ל8. אני אצלי על רמה 6, לא יודע מה. איתך. מה אני יכול לעשות לך שהוא קומון, כאילו? נשים לך את המתעבדים. נשים לך את הדבר הזה שזורק חצים. רגע, תמתין. תהיו בשקט, הוא לא יודע מה שמתי לו. רגע, אני צריך עוד קומון אחד. נשים פה תותח, אני יודע.
לא, לא, לא תותח, לא תותח. תותח זה לא תמיד רעיון טוב. טסט לא נשים. רגע, מה נסגר איתך? דקה, נו. יאללה. אני מבקש. יאללה. בדיוק באתי להיכנס, אבל מה זה אשמתי? תן לו לכסח אותך. טוב, בינתיים תצפה. יאללה, אני צפה, אני עודד אותך בכל זאת. עכשיו שאתה תדע איזה דק שמתי. אתה רואה איזה יפה אני מעודד אותו? יאללה, בוא נעודד אותך שלא תהיה עצוב. תן לו לכסח אותך, תן לו. פיירבול. ופיירבול. עוד פיירבול. יאללה, נעשה לו. אתה רואה? אופיר, תן לו לכסח אותך, נו. רגע, לא שמת לי הפעם מראה, עכשיו תאכל את הלב. לא שמת לי מראה. נכון שלא שמת לי מראה? לא שמת לי מראה. מראה זה נו, איך אומרים את זה? רגע, אין אינטרנט. אם אני אמדק את זה באונליין אני מפסיד בטוח. ברור. אני מפסיד עם הדק הזה, ואני יודע רמות יותר קלות. אתה טוב עם האפסון? כן? אני אשאל לך תודה. בבקשה. יש כזה עוד לא בבניין ברותי עם ההגנה מאפסון שאני עושה של האליקסיר הנמוך הזה מהקומון. היו שאתה תוריד לי הכל. הוא הוריד לך בניין, מה יש לך? האוויר 2 הוא הוריד אז. יאללה, בוא נשלח אותם להתאבד סתם. יאללה, שים את המתאבדים. בוא נראה אם אתה יודע מה אני מתכוון שאני אומר מתאבדים. אני פשוט סתם צריך לשים, מה שעושה אותי. אלוהים מדעים לי. אני סתם מה שעושה אותי. עשיתי פה על פול. עכשיו הם ילכו מהר יותר. אופיר! איך אני יוצא מהקורב המצ'עמם הזה? רגע, עכשיו זה ייתקע. אנחנו בדיוק 20,000 גביעים בקלן. אני מבקש. 3, 2, 1. לא נכנסתי. מישהו אחר נכנס. עוד אף אחד לא נכנס, אופיר. אני לוחץ וזה לא נכנס. תודה. יש לזה בעיות אינטרנט לדבר הזה. אחי, אנחנו מדברים שעה כבר. מה זה משנה, נו? רגע, אתה עם הדק הזול הזה? אני עם הדק של הקומון, אל תגיד לי שאתה לא. אני כן? סתם, בשביל הכיף. לפנו לי. בגלל שקודם אתה עצבנת אותי, עכשיו אני מעצבן אותך. על הגובלנים. אתה רציני? ונמתין ונשים לך פה. רגע, יש את המתעבדים, נשים לך עוד מתעבדים, מה אני אגיד לך? הם התעבדו אחד על השני. איזה התאבדות? מקצועיים. יאללה מיליונות, נו כבר מיליונות, איזה מיליונות, חרה מיליונות, די כבר מיליון אורד, שונא אתכם מיליון אורד. שונא אותך ליום.
גם אני אותך, תודה. אם הוא לא מספיק להחליט מכה. אבל קבל לכם עכשיו מתאבדים על העמוד. גם אני אעשה לך מתאבדים, מה אתה חושב שאני לא? צ'יגרן דן דן. נכון, הוא בא לזרוק את הפצצה והוסיף, לא? מה הוא בא? הוא בא לזרוק את הפצצה, הוא ראה את המתאבדים, הוא הוסיף לשתוק. אחלה יופי, בשבילי. חכים, נכון יהיה ככה? אתה מכיר אותי יותר טוב ממשהו, לא יודע. על מה שמת כזה בדיוק? אני אשתום שחרר את הזד. ואני משחרר מאוד. מה? עזוב, לא משנה. במבור מת! בולה, אתה קעקע עם החצים שלך, אני לא עושה חצים, אני לא מפריע. אתה כן? אתה לא מתקלח כבר שבועיים. עכשיו אני ארוס לך את הבומבר. הויה! הויה! מה אתה עושה? באמת, אני אמרתי לך בית. אתה הורדת לי בית אחד. טוב, יאללה חברים, בוא נגמור את הסרטון. דקה, אני אחליף לדק שלי. טוב חברים, עכשיו נגמור את הסרטון ונתראה בסרטון הבא. אולי אני אעשה אותו עם אופיר. אופיר, תגיד להם עוד פעם את השם של הערוץ שלך. The King of Gaming, החרוץ. חרוץ חיצוני לפי שם ערוץ גיימינג, יש קלאש רויאל, סאבווי סארף, יש מצגת של פוקימונים הנדירים ביותר. רגע, הוא שכח לציין שאת הסאבווי סארף הוא העתיק ממני. ואתה שכחת לציין את הקלאש רויאל, אתה הצלחת ממני. נכון. הקיצר, ביי, מקווים שנהנתם. יאללה ביי. יאללה ביי.